חשמל מהשמש להמונים. אביתי לחץ, דוב רביב, חושף בפנינו לראשונה, מערכת סולארית משוכללת שלטענתו לפחות, תוכל בעתיד להחליף את תחנות הכוח. דפנה ליאל כבר התרשמה. הלוח הזה הוא המילה האחרונה בתחום האנרגיה, פיתוח בסדר גודל עולמי שיכול לשנות את מפת ייצור החשמל בישראל. אנחנו ממירים תא סולארי שהוא מאוד יקר בחתיכת פלסטיק או זכוכית לצורך העניין. גם הוא מבוסס על המשאב הכי זמין שלנו, השמש, אך בניגוד למערכות אחרות הוא עוקב אחריה באופן אוטומטי, ובאמצעות עשרות עדשות שמורכבות עליו, מפיק ממנה הרבה יותר. במקום להשתמש למשל ב 600 תאים סולאריים בגודל של סנטימטר מרובע, אנחנו משתמשים רק באחד. אני עכשיו למעשה אראה לכם איך אני מרכז את השמש בצורה ידנית על חתיכת העץ הזאת, כדי שתקבלו איזושהי מין תחושה של כמה חזק הריכוז הזה של פקטור 600 של השמש. מאחורי המערכת הזאת עומד אדם עם קבלות. מדובר בדוב רביב, אבי טיל החץ, מערכת עירות הטילים הישראלית, שנחשבת לפרויקט הביטחוני המוצלח ביותר של המדינה. הוא ממעט להתראיין או להיחשף, אבל חורג מהרגלו כדי לקדם את הפרויקט. גם הוא לדבריו בעל חשיבות מכרעת לעצמאות המדינה. הרזרבות של גז ונפט הולכות ומדלדלות, ובפועל התחזיות אומרות שבתוך 20-30 שנה המחירים שלהם לא יהיו כלכליים. ומדינת ישראל צריכה להבטיח לעצמה את העתיד על ידי הקמה מסיבית של תחנות כוח סולריות. במערכת הזאת הוא השקיע 7 שנות עבודה, אלפי שעות מחקר וגייס לטובתה 10 מיליוני שקלים. הבשורה פשוטה. באמצעות הטכנולוגיה ניתן לייצר אנרגיה סולרית תוך שימוש בהרבה פחות קרקע, שזה כבר משאב הרבה יותר יקר. גודלה של המערכת מאחוריי הוא 12 מטרים על 20, והיא מסוגלת לייצר חשמל באופן שוטף ל-18 בתי אב בישראל, פי 2 מכל מערכת סולארית אחרת. מכיוון שאפשר להציב אותה בצפיפות גבוהה, היזמים טוענים שבשטח של קילומטר על קילומטר הם מסוגלים לייצר חשמל ל-33,000 בתי אב בישראל. By 2020, the government of Israel will make the utmost to reduce its CO2 emissions by 20% compared to the business as usual scenario. בשלב הזה ההתחייבות הישראלית מקופנהגן נראית חסרת סיכוי. בימים אלה הוא פונה לשרים עם הצעה קונקרטית, בטלו את תחנת הכוח באשקלון והפקידו את המשימה בידיי. אנחנו יודעים להקים 3 תחנות של 400 מגוואט תוך 6 שנים, שזה 2 פחות מזמן שלוקח להקים תחנה פחמית. אחרי הפיתוח מגיעה העבודה הקשה באמת של רביב, לשכנע את המדינה להשקיע בפרויקט לטווח ארוך, או לכל הפחות לא לתקוע מקלות בגלגלים.